אורחות ואורחים יקרים, מספרים ומגידות, מאזינים ומשתתפות. אני שמח מאוד לברך אתכם לרגל פתיחת פסטיבל מספרי הסיפורים השנתי. הפסטיבל המיוחד הזה, בניצוחו של המייסד ומספר הסיפורים הישראלי בהי הידיעה, כן, יוסי אלפי יקירי, מתקיים מידי שנה בשנה, כבר זה 26 שנים. שנים שבהם אנו זוכים להעלות על נס את אומנות הסיפור העממי ולתת במה למסורות, למנהגים, לבדיחות ולהיגדים שמלווים את התרבות האנושית בכלל ואת התרבות היהודית בפרט מזה דורות רבים. אני אמנם אינני מספר מקצועי, אבל אני מבקש לנצל את ההזדמנות כדי לחלוק איתכם הגד, סיפור שאומרים שמסופר בינינו מזה דורות ושנים. וכך מספרים. מהו ההבדל בין אמא איטלקיה לאמא יהודיה? האמא האיטלקיה אומרת לבנה, אם לא תאכל, אני הורגת אותך. האמא היהודיה אומרת לבנה, אם לא תאכל, אני הורגת את עצמי. ובדימה רצינית יותר. אנחנו לא רק אוכלים את עצמנו לדעת, כעם הספר, אנחנו מספרים את עצמנו לדעת. אנו היהודים הצטיינו תמיד בסיפורים כתובים ומסופרים כאחד. סיפורים קנונים שמציגים את ההיסטוריה שלנו משחר הבריאה. סיפורים טרגיים
על כל הפעמים שניסו להורגנו, לחלותנו, אך לא יכלו לנו. וכמובן, הסיפורים האהובים עליי, הבדיחות והסיפורים המצחיקים שמספרים על היום יום, על הטעויות, על הטבע האנושי ועל ההצלחות שלנו. כל אלה ביחד, לאורך אלפי שנים, בשפות שונות וממדינות שונות, מאגדים את המסורת היהודית העשירה והמגוונת של כולנו. יוסי, שזה לא מפעל חיים אישי, הוא בניין תרבות לאומי שיצר במדינת ישראל, יסכים איתי בוודאי שסיפור טוב הוא סיפור שבו כל מאזין יכול למצוא את עצמו, להזדהות עמו, ואולי אפילו לספר אותו אחר כך לאחרים. המספר הטוב הוא זה שמייצר עניין, שמציג ריבוי קולות, למרות ולפעמים בזכות קולו הבודד, ושמעודד את המאזינים להיות חלק בהתפתחות העלילה. ברוח פסטיבל מספרי הסיפורים, ולכבוד השנה החדשה הבאה עלינו לטובה, אני מאחל לכולנו שנמשיך לקחת חלק, לבנות, ליצור ולתת במה לסיפור הישראלי, שימשיך ללוות אותנו עוד שנים רבות. שנה טובה לכולכם, ופסטיבל סיפורים שמח. היו ברוכים. תודה רבה לנשיא המדינה, מר ראובן רובי ריבלין. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מעל גבעה אחת רמה, מרחק מה מן הים הגדול. היום, גבירותיי ורבותיי, אנחנו יוצרים סיפור שכבר קיים המון זמן. השירות הלאומי, המפעל הלאומי המזהיר הזה קם בסוף שנות ה-60, מפעל חברתי המהווה חוד חנית של החוסן החברתית במדינת ישראל. בכל מקום בו מישהו נזקק לעזרה, תמצא לידו בן או בת שירות לאומי. במסגרת החינוכית הבריאותית, הממשלתית, הביטחונית וכולי, כל הדברים האלה הם נמצאים שם. 18,000 מתנדבי השירות הלאומי פזורים בכל הארץ, מכל העדות, מכל הקהילות, מכל הגוונים, מכל הקבוצות, דתיים, חילונים, חרדים, דרוזים, בדואים, ערבים ונוצרים. לא להאמין כמה גוונים יש לנו פה בארץ הזאת, ובכולם השירות הלאומי או השירות האזרחי משמש לרוב כשירות תחליפי לשירות הצבאי. ובדרך כלל הוא נעשה במסגרת חינוכית, בגופי הצלה וחירום, במסגרת רפואית, בקליטת עלייה או בפעילות רווחה. מסגרות שירות כדוגמת זאת קיימות במדינות שונות בעולם ובפרט בישראל. על פי החוק בישראל, כל מי שקיבל פטור משירות צבאי יכול להתנדב לשירות הלאומי. ניהול השירות הלאומי בישראל מבוצע על ידי 8 עמותות. הם גופים מוכרים. האגודה להתנדבות, שלומית, העמותה לשוויון חברתי ושירות לאומי, בת עמי, עמינדב, של, אופק וחיבור חדש. וכמובן, יש את עמותת חברים שהיא מנהלת את השירות האזרחי במגזר החרדי, וגם עליה נשמע. עמותות השירות הלאומי אחראיות על איחוד או איתור המועמדים ששיבוצם במקומות שירות וליווי המתנדבים האלה במהלך השירות. המדינה מפעילה סמכויות, פיקוח, תכנון. באמצעות רשות השירות האזרחי הלאומי, היא מקיפה בעצם כל נושא של שירות. אז גבירותיי ורבותיי, הטו אוזן, הסקיטו, שימעו מה קורה לנו מתחת לאף בפעילות מלאה הפתעות, במסגרת שאולי שמעתם עליה, אבל אף פעם לא הבנתם בעצם מהי גדולתה עד עצם היום הזה. ולימיני יושב ראובן פינסקי, וראובן פינסקי הוא מנכ״ל רשות השירות הלאומי האזרחי, לשעבר יועץ למנכ״ל משרד התיירות ומנהל אגף אתרי מורשת במשרד ראש הממשלה, שם ניהל תוכנית לימודים לשיקום, פיתוח והחייאת המורשת הלאומית. ראובן, זה פשוט תענוג לשבת לידך ולהבין שהדבר הזה שחי איתנו משנות ה-60 עד היום, עושה דברים ש... כאילו מעל השטח אנחנו לא מרגישים בו. אבל הנה, עובדה, יש גיבורים. אז כן, כשמסתכלים על השירות הלאומי, שאני הצטרפתי אליו לפני שנה בדיוק, אתה מסתכל, ובאמת כמו שאמרת, בכל מקום במדינת ישראל,
שמישהו זקוק לעזרה, כנראה שתמצא לידו בן או בת שירות לאומי. כי זה לא מקרי, שזה אלף חי, אלף פעמים חי, 18,000 אנשים. אלף חי, המטרה שלנו זה להגיע לפעמיים אלף חי אולי, תוך 10 שנים. אולי ל-180 חי. לאט לאט. אבל באמת ב-40 שנה האלה, מאז שהקים את זה הרב צפניה בחצור הגלילית, הקים גרעין קטן של בנות שירות, הגענו למצב עם השנים ש-18,000 משרתים. עכשיו, את המשרתים של השירות הלאומי, הם לא עוברים ביום ראשון עם מדים. הם עוברות הרבה פעמים עם תיק גדול על הגב, בדרך לעזור למישהו. וכשאתה פוגש בת שירות בבית חולים, אז היא מדים כמו כל היתר, או כשאתה פוגש מישהי בבית ספר, או קומונרית, או בשבק, או במוסד, או במשרד הביטחון, כל מיני דברים מפתיעים שאנחנו שומרים להמשך. אתה לא מיד רואה שזאת בת שירות, אבל באמת מכל העדות, מכל הגוונים, ממטולה עד אילת, ב-5,000 מקומות שירות שונים, יש בנות שירות. ונגיעה אישית קטנה, אשתי שגדלה באנגליה, תמיד היה לה חלום. לעלות לארץ ישראל ולעשות שירות לאומי בשערי צדק. עלתה לבד, עשתה שירות לאומי בשערי צדק, במקרה הזאת שהייתה איתה בחדר, הייתה מכרה שלי, ולימים, כשנכנסתי להיות מנכ"ל השירות הלאומי, סיפרתי את הסיפור הזה. בבית חולים מיכילוב, שקמנו שם גרעין מיוחד, שבבוקר הם כולן נמצאות במחלקה, ואחרי צהריים מסמכות את האנשים, וזה מישהי קמה והצביעה ואומרת לי, היי, גם אני מאנגליה. גם אני תמיד חלמתי לעשות שירות לאומי, ובאתי ועליתי לארץ לבד. אז הסיפור של השירות הלאומי הוא רב דורי. מה שלא כולם מכירים, מכירים את מאז שנות ה-60, אבל מי שבעצם יזם את זה, ואני אקריא את הציטוט, זה כמו עוד הרבה דברים אחרים שלא תמיד יודעים, זה בנימין זאב הרצל, חוזה המדינה, וכך הוא כותב באלט נוילנד. סליחה שזה מהדף. כל חברי החברה החדשה, כגברים כנשים, חייבים להקדיש 2 ימים לשירות הציבור. בדרך כלל, הרי זה הזמן שבין שנת ה-18 וה-20 בגמר הלימודים. בשנתיים שירות למען הציבור יש לנו מחסן ללא סוף של כוחות עזר לכל אותם המוסדות והעבודות שתועלתם הכללית מוכרת על ידי החברה. הרשות הוקמה לקחת את כל החזון הזה ולנסות להתחיל לסדר את הדבר הזה יחד עם העמותות, לנסות לתעדף איפה יותר חשוב, איפה צריך לשים יותר, יותר ויותר אנשים. ולכן יחד איתך בשיחה משותפת, אנחנו עוד מכירים גלגולנו ביוזמות של המעברות, שאתה עושה עבודה מדהימה שם. והרמתי לך טלפון ואמרתי, יוסי, הגיע הזמן לספר את הסיפור המדהים הזה. ואני מאוד שמח על כך, כי אני יודע שהאחיות שלי, שבאו לארץ בלי ההורים, אנחנו כולנו באנו לארץ בלי ההורים, אבא שלי נשאר בעיראק, האמא שלי גם איתו, כי הוא היה פעיל בתנועה הציונית ובמחתרת, והוא לא יכול היה לעלות, והם הגיעו לקיבוצים, למרחביה ולכל מיני, וכשהסבתא שלי הגיעה יחד איתי וראתה את אחותי עם מכנסיים קצרים, עם בלי מכנסיים, ועם חולצה, עם בלי שרבולים, זה הרג אותה, מה את עושה? ואז הלחץ היה נורא כבד, והם נורא רצו ללכת לצבא. אבל הסבתא שלי אמרה, בשום אופן אתם לא הולכות לצבא. אבל בימים האלה, בשנות ה-50 המוקדמות, עוד לא היה השירות הלאומי, ואם הן היו קצת יותר צעירות ומתחילות את חייהן בשנות ה-60, או בגיל 18, הם היו, אז הן היו היום הרבה יותר מאושרות, כי הן באמת חיו בהרגשה של חוסר. הם הרגישו, חבל שאני לא הלכתי לצבא, והבנים שלהם כולם קצינים בצבא. אז יש פה שני דברים לומר. אחד, הרצון של הצעירים האלה לתרום. ויש אנשים שפטורים מהצבא, מכל מיני סיבות. זה יכול להיות מסיבות דתיות, זה יכול להיות מסיבות רפואיות, זה יכול להיות שלא נקראו בכלל. וצריך לתת להם את האפשרות לתת למדינה, זה דבר אחד. והדבר השני, המדינה זקוקה להם. ברור. אם הצבא אחראי על החוסן הביטחוני, השירות הלאומי אחראי על החוסן החברתי של מדינת ישראל. בכל מוסד רווחה, בכל מוסד בריאות, הייתי בתל השומר בביקור, ראש המערך האונקולוגי, אמרתי לו, תגיד לי, תתאר לי רגע את המערך האונקולוגי שלך בלי בנות שירות. אני קורס בדקה. אני מוכרח להגיד לך שהייתה לי שנה עכשיו די קשה, בין השאר הייתי שם בתל השומר, וראיתי את הבנים ואת הבנות שם שבאים, ומפעם לפעם אני שומע, אני אומר להם, תגיד לי, אתה סטאג'ר? לא. אתה רופא? לא. אתה אח? לא. אתה חובש? מה אתה? אני מהשירות הלאומי.
אמרתי, וואלה, אתה יודע מה, אני עושה עליכם תוכנית עוד מעט, אבל זה יהיה עוד כמה חודשים. אז מה, אז תהיה בריא, יאללה מהר. הנה אני פה, ואתה רואה, אנחנו מקיימים את זה. רובן, אנחנו נמצאים כאן עם האנשים לצידנו, ואנחנו נעבור אחד-אחד ונציג אותם, כשיהיה ברור לנו מי אנחנו ומה אנחנו. הראשונה שאנחנו נציג בפניכם, גבירותיי ורבותיי, היא שרה בק, היושבת במספר 2 כאן, אשת תקשורת פובליציסטית, מגישה טלוויזיה ורדיו, שירתה במסגרת השירות הלאומי כקומונרית בסניף בני עקיבא בחצור הגלילית ובמדרשה בקריית שמונה. גם אני הייתי בבני עקיבא, אבל אני הייתי במקום אחר, אני הייתי בשטמפר בפתח תקווה. אמילי אמרוסי, הנה היא כאן. שלום. אלא מה? סופרת, מגישת רדיו ועיתונאית, לשעבר דוברת מועצת ישע, שירתה בשירות הלאומי, תחילה בטבריה כקומונרית במסגרת בני עקיבא, לאחר מכן בעיר אריאל בשירות המשרד לאיכות הסביבה. שימי גדאיש, שימי גדאיש, מנכ"ל עמותת רחשי לב לילדים חולי סרטן, מנהל עמותת השירות האזרחי חברים, וזה דבר מופלא, אנחנו תכף נשמע ממנו את כל מה שיש לשמוע על אלה שלא יודעים על המערכות של החברה החרדית בישראל, שבעצם עושה הרבה מאוד, רק שוב, לנו יש כל מיני דעות כאלה או אחרות, אנחנו תמיד ממקמים את עצמנו טוב כך שאנחנו לא יודעים או דואגים לא לדעת על קבוצה כזו או אחרת של אזרחים בארץ הזאת. ועשיתי חזרה עם יוסי על השם של שימי גישייד, אפילו כתב את זה באנגלית. לא, בטח. עכשיו אמרת גידאיש, גישייד. חבר'ה, גישייד. תשמע, זה שם, תראו, שמות של אנשים הם כמו איזה מין היסטוריה שהולכת אחריהם. ותגיד לי, שימי, מה זה גישייד? לפי מה שאני הבנתי, גישה את זה נבוא מגרמנית, אבל אני מציין נבוא. שזה לא בהכרח נכון במקרה שלי. אז אם, זה, אם היינו אומרים שימי נבון, זה היה הרבה יותר טוב, אבל מה לעשות? קיבלת טיפ מהמנחה. דווקא גישה את זה, זה שם שנשמע מאוד מזרח תיכוני ולא שם גרמני או משהו בסגנון הזה. אוסמה אבו עפש. אהלן. אהלן ביק. נולד וגדל בסגב שלום. למד בפנימיה באפולה במגמה מיוחדת של מדע המשטרה, פסנתרן, מתנדב בשירות הלאומי, אזרחי בבית הנשיא בירושלים. מה עשית בבית הנשיא בירושלים? המון דברים. אנחנו עוד נשמע. אתה יודע, אני יודע שאתה אומר, הוא נולד וגדל בסגב שלום. יש לי חבר שקוראים לו איציק סגב, והוא אמר לי שראש העיירה הזאת, ראש הכפר הזה, קרא למקום הזה סגב על שמו, מתוך זה שהם חברים. יש בזה משהו נכון? יש בזה משהו. תגיד לי שזה נכון. נכון. אני הולך אליו הביתה היום ואני אומר לו, תשמע, אני חשבתי שעבדת עליי, אבל זה נכון, איציק סגב. וגבירותיי ורבותיי, שרה טרודי, בת 19, דרוזית מכפר סמיע, שסיימה לאחרונה את ההתנדבות בשירות הלאומי בתחנת המשטרה במעלות תרשיחא, וזאת אחרי שאיבדה לפני כשש שנים את אביה שהיה חוקר במשטרה ונהרג בעת מצוד אחר שודדים. אנחנו נשמע את כל הסיפור, שרה. ומי עוד יש לנו כאן? אני חושב שיש לנו כאן את דוקטור הודיה אוליאל. הודיה, שלום הודיה, כן, כן, מותר לכם למחוא כפיים, מותר לכם. הודיה אוליאל היא רופאה. ואני אוהב את זה שהיא לידי, כי אני היפוכונדר. ואני כזה תמיד הולך עם רופאה או רופא לידי כדי שאני ארגיש טוב. והיא, אבל היא הרופאה הראשונה והיחידה בישראל, ולדעתי גם בכל העולם כולו, אם אני לא טועה, תגידי לי אחר כך, הלוקה בשיתוק מוחין. אני סטאז'רית לרפואה, אני עוד לא רופאה. אבל ברישיון אתה כבר רופאה. עוד כמה חודשים, בעזרת השם. אהה, אוקיי. יש רופא באולם? יש רופא באולם. אז את יודעת, פעם טסתי במטוס, והיה כנס של רופאים באיטליה. והמטוס טס יפה, ואני לא ידעתי שאני עם כל כך הרבה רופאים. הרגשתי טוב, ולא ידעתי למה אני מרגיש כל כך טוב. אבל פתאום, כמו שהמטוס נוסע, מישהו אומר ברמקול, יש רופא במטוס, כל הרופאים קמו והמטוס עשה, על צד אחד. וזה היה די מביל, אז רופא באולם זה עניין. אבל בואו נדבר רגע אחד, עוד כמה מילים על הודיה. הודיה נבחרה לשים מסועה בערב יום העצמאות ה-71 למדינת ישראל, והיא עשתה את זה ביד רמה,
היא למדה במערכת החינוך הרגילה, ומשם המשיכה ללימודי רפואה בטכניון, עשתה שירות לאומי בבית ספר אסיף בבית החולים אסף הרופא, בו לומדים גם ילדים הסובלים משיתוק מוחין. אני רוצה להתחיל דווקא איתך, דוקטור. כשאת עובדת עם הילדים האלה, מה את מרגישה? בשבילי שנת השירות הייתה סיפור גדול. מאוד נהניתי להגיע בכל בוקר לבית הספר לילדים. כמו שאמרת, למדתי בחינוך רגיל, אבל חיפשתי לעשות שירות לאומי שירגיש לי משמעותי, וחיפשתי לעבוד עם ילדים, עם ילדים שמתמודדים עם איזשהם קשיים, וככה הגעתי לאסיף. בתור ילדה הייתי מאושפזת במחלקה אורתופדית, אורתופדית ילדים באסף הרופא, וככה בעצם התוודעתי לבית ספר אסיף, והגעתי לשם כשסיימתי י"ב. מאוד נהניתי. זאת הייתה שנה באמת ממש משמעותית, ואחר כך המשכתי ללמוד. אם האמא שלי הייתה רואה אותך, היא הייתה אומרת, היי וויץ' אחר. אוסמה הבין אותי וגם שרה הבינה אותי. היי וויץ' אחר. וויץ' אחר, זאת אומרת, יש לה פנים עם, עם, עם חר. איך אתה מתרגם את המילה חר, אוסמה? זה טוב. זה טוב, זה טוב. חר זה טוב וזה שמחה. גם טוהר. וגם קסטה אחר, קסטה זה, קסטה זה, זה המצח שלה, יש לה מצח עם המון חר, אני יופי ותקווה, וזה תענוג לראות אותך, מדברת על דברים שאת אומרת כאילו, אוקיי, אז מה, אז יש לי שיתוק מוחין, אז מה? אנשים חיים בארץ הזאת בלי שום שיתוק ומקטרים כל הזמן, כל הזמן מקטרים, מה יש לך להגיד להם? גם אני מקטרת. מותר לך. אבל באמת הבחירה הזאת היא לעשות משהו משמעותי למרות מוגבלות. אני חושבת שזה משהו שהוא קודם כל תורם לי לפני שהוא תורם לסביבה. באמת באמת נהניתי בשירות וקיבלתי המון. זה גם ככה נותן אפשרות להאריך את החיים. למרות שגם לי יש קשיים, אבל יש הרבה סוגים של התמודדויות, יש הרבה סוגים של עזרה שאתה יכול לקבל. ואני חושבת שזה באיזשהו מקום נתן לי פרופורציה, וגם ככה ידעתי שמבחינה נפשית אני רוצה להמשיך לרפואה, שכן יכולה לעמוד בזה, כאילו קיוויתי. ולהתלונן זה בסדר, השאלה אם אפשר גם לעשות עם זה משהו ולטל את זה לעזרה. אבל כשאת לא מתלוננת, כשאת לא מתלוננת ואת באה לאנשים לפעמים ואת אומרת, שלום, אני דוקטור הודיה, ומסתכלים רגע אחת, ואת מסתכלת עליהם רגע אחת, זה קורה לך כל הזמן, נכון? הם מתפעלים, כאילו, הם בעלם שאני הרופא שלהם. הם מתפעלים ממך? האמת ש... פשוט בגלל השנה הזאת, הרבה אנשים מזהים ש... שאני רופא פשוט מה... פרסלב. אחרי המסורה. אז קצת מזהים, אבל גם כשלא, אז אני פשוט מסמירה, בתור סטודנטית, אני מסמירה שאני גם סטודנטית, ואם מישהו קצת שאל, אז אני אומרת שיש לי בעיה מולדת, אבל אז מיד אני ניגשת למה שאני צריכה לעשות. והאמת שאני בחורה מאמינה, אני מאמינה בקדוש ברוך הוא, והרבה פעמים, גם במהלך השירות, אבל גם במהלך הלימודים, שהיו לי רגעים קשים, וככה הייתי נוסעת בערב הביתה, הייתי אומרת שברוך השם שזה מה שאני עושה ביום שלי, שלכאן, לזה אני קמה ולזה אני מתאמצת. כי היום שלי, עד כמה שהוא מורכב, גם באמת מלא בסיפוק. לבוא ולבדוק ילד, לבוא ולהרגיע הורה, לבוא לילד בשירות לאומי ולהצליח לעזור לו, גם העזרה היא לא תמיד עזרה מאוד גדולה, לפעמים זה משהו שהוא מקדם לטווח רחוק וממש קצת. היה לך קשה להתקבל לשירות הלאומי? כן, לספר על זה. ראובן, למה היה קשה לה להתקבל לשירות הלאומי? ב-2009 התחלת שירות לאומי, נכון? ב-2009 הייתי בי"ב, ב-2010 עשיתי שירות. אז היא סיפרה לי קצת מאחורי הקלעים. קודם כל, הודיה, את בן אדם מעורר השראה, ממש. לשמוע את הסיפור הזה, זה לא סתם להתגבר על קושי, כואב לי הרגל ואני בכל זאת הולך לעבודה. זה להחליט, אני אהיה רופאה, וידעת את זה מגיל צעיר. אז זה מדהים. ובאמת, לפעמים הפער בין מה שכולנו רוצים לבין המעסיקים בשטח, הם עדיין לא כל כך מבינים את התרומה הגדולה ש... שיכול להיות לאנשים מכל הסוגים. יש לנו בעלי נגב, שזה בית חולים שיקומי מאוד מאוד קשה, 50 בנות שירות ושלושה בני שירות. ועשיתי שם סיור. ומוסד באמת מופלא שהקים דורון אלמוג, האלוף,
ואני מסייר, ואחד החבר'ה בכיסא גלגלים שם, השיקומי, אני אומר לו, שלום, מי אתה? מסתכל עליו, אומר לי, הלו, אני בן שירות פה. והוא אומר לכל החבר'ה בכיסאות גלגלים שם, תחלמו, אני חולם, אני פה בן שירות, ואני לקחתי אחריות על החיים שלי ואני אתקדם, ויש עוד פער בשביל לשלב יותר ויותר אנשים עם צרכים מיוחדים בחברה. אצלנו ברשות השנה קלטנו בת שירות אחת עם צרכים מיוחדים, יש לנו רק בת שירות אחת, ואני קורא לכל המעסיקים ולכל העמותות ולכל המקומות הנהדרים האלה, קחו את האנשים האלה, מה שזה ייתן לכם, והנתינה מכל הלב, תדע כמה אנשים נשרו מבית ספר לרפואה בזמן שהיא סיימה? כי יש פה לב ויש פה שליחות ויש פה עוצמה אישית שאי אפשר לתאר אותה, מה זה תורם לכל ארגון, זה כל כך גדול. היום יש לנו 2,000 בני ובנות שירות עם צרכים מיוחדים בשירות הלאומי. גם בפרויקט הזה אנחנו רוצים להגדיל, ואנחנו מקווים שלא יהיו בכלל קשיים. רובן, אני לא בן אדם דתי, אבל אני זוכר את ההתרגשות שלי, והיא עדיין נמצאת איתי, כשהיינו אומרים, מודה אני לפניך שהחזרת בי נשמתי. וזה עדיין מרגש אותי, המושג הזה של מודה אני. כי זה לא שייך לעניין של הריטואל עצמו, זה שייך להרגשה הזאת. וכשאני מסתכל כאן עלייך, אני אומר, הודיה, מודה אני לפניך שאת כזאת, שאת כל כך נהדרת. אז בואי נשמיע לך את זה כאן מיוני ונינה, ששניהם יחד הם יונינה. מודה אני כל בוקר שהחזרת את נשמתי. אמילי אמרוסי, כן, בני עקיבא של אותם הימים בטבריה, שכונה ד', מה את עושה שם ילדה? קודם כל מודה אני שאני פה, ולשמוע את הודיה אוליאל אומרת מקודם בחדר איפור, מישהו אומר לה, כל הכבוד לך, והיא אומרת, על מה? את מדהימה, הודיה, מדהימה, כיף לפגוש את האנשים המרתקים האלה, תודה לכם שהזמנתם אותי. כן, פעם לא היה את הדבר הזה, בן או בת שירות, או השירות הלאומי-אזרחי, קראו לנו בנות שירות, הלכנו עם תיק גדול, נראינו כמו סמרטוטות, העלינו 20 קילו, זה בדרך כלל גם היה מוסד השידוכים הגדול, יש לי חשבון גדול איתכם, כי אני קיבלתי משם בעל שבסוף זה נגמר, אמנם 4 ילדים, אבל זה הסתיים פחות טוב.
הגעתי לטבריה, חום אימים, הולכת עם חולצת תנועה של בני עקיבא מבד אקרילן סינתטי, מתה מחום. זו החוויה הראשונית שאני זוכרת את העדים האלה באוויר הלך. הגעתי מירושלים הקרירה, אוויר הרים, אל טבריה המעבילה. אין מזגן בדירה. אין מזגן בדירת שירות, אין שום פסיליטיז לחיים טובים ונינוחים בדירת שירות, צפוף מאוד, אנחנו צריכות לדאוג לחיים שלנו, בפעם הראשונה להבין איך מנקים, ואני לא אשכח את היום שבו אני השתמשתי באקונומיקה יחד עם סנט מוריץ, והתעלפתי מהעדים של זה, כי זה לא משהו שאמורים להרבב ביחד. בכל אופן, הגעתי להיות קומונרית בטבריה, אוכלוסייה ששונה מאוד בשיקון ד', אותו כינוע זה בזלזול סיכון ד', סיכון ד', שכונה ששונה מאוד מהאזור שבו גדלתי. גדלתי בחממה ציונית דתית, באולפנת עופרה, בשכונה ירושלמית די שבעה ואליטיסטית, ואני מגיעה לשיקון ד' אוכלוסייה סוף שנות ה-90, שונה מאוד, ממש שונה מאוד, ואני בהלם תרבות. בארוחת שבת הראשונה אני בהלם תרבות מזה שהצלחת המרכזית שמגישים אליי לכיסא היא צלחת שלי, אמורה להיות, כן, כל הקוסקוס המרכזי הזה שנראה לי כאילו מתאים לעשרה אנשים, זה מה שמוגש אליי באופן פרטי. אני שואלת את האבא, אבי המשפחה, במה אתה עוסק? והוא נורא נבהל מהשאלה, כי הוא חושב שאני ממס הכנסה, והוא אומר לי, אני לא עוסק, אני רק עובד. פערים בשפה. אני עוסק זעיר, הוא בטח אמר. וחוויה מאוד מאוד גדולה של עצמאות. מאוד גדולה, זה הדבר המרכזי שעובר על בת שירות, זה בבת אחת להיות אחראית לא רק על עצמך, אלא גם לתפקיד שקיבלת. לפעמים זה גורר גם אפילו עזות מצח. כאילו, אני עכשיו הולכת לנהל את העולם, באה להציל את העולם. אני זוכרת שבפעם הראשונה שנכנסתי לבית הספר שבו עשיתי שירות לאומי בבוקר, יוסי, אני לא יודעת אם אתה יודע, אבל קומונרית עושה קומונה, כאילו, מנהלת את הסניף, מרכזת את הטיפ אחרי הצהריים, ובבוקר היא בבית הספר, אחד מבתי הספר היסודיים בעיר. אני לא אשכח שהגעתי למנהל ביום הראשון ללימודים, בשעה הראשונה ללימודים, והתחלתי לצעוק עליו, למה אין נטלות לנטילת ידיים? איזה מין בית ספר דתי זה? איך הוא לא מתבייש? עכשיו הייתי ילדה פעורה בת 18, מול בן אדם בן 50, חצופה, עזת מצח. זה חלק מהעניין, הגודל של האחריות שמאוד מאוד מעצים את הכתפיים, לפעמים קצת יותר מדי. זה לא השתנית בעניין הזה. מהחוצפה? מהחוצפה. לא, עדיין. אני אדם מאוד ענב עכשיו. אבל מוכרח להגיד לך שכשאנחנו עכשיו מסתכלים על העולם הזה של ימין ושמאל, המושג קומונרי, ובכלל המושג קומונה, הוא מושג קומוניסטי. זה קומוניסטי באופן הברור ביותר, כי זה קומונה, קומונה זה חיי שיתוף מוחלטים, והנה בני עקיבא, גם בדור שלי של בני עקיבא, היו קומונרים גם בשנות ה-50, ואני מסתכל ואומר, עכשיו תדבר עם אמילי, תגיד לך, אני ימין, ימין, ימין. אבל את היית קומונרית, היית שמאלנית. אני הייתי קומונרית, אני גם קיבסתי את התחתונים שלי יחד עם עוד 6 בנות שאני לא מכירה בדירת שירות, זה היה ממש קומונה, וזאת הייתה מכונה עם פתח עליון, ולפתח העליון יש כזה דלת מדלת מזכוכית, ובתוך זה יש מין תפס כזה ממתכת של הפח של הגלגל, כן? אני לא ידעתי שצריך לסגור גם את התפס, והגיעה התורנות שלי לעשות כביסה לכל הדירה, הבגדים של כולם היו בפנים, הפח הפנימי בעצם נשאר פתוח, הפעלתי את המכונה, התמלאו מים, העטוף התגלגל, כל הבגדים נפלו למטה, כשהפתח הפנימי בעצם פתוח, והמכונה לא יכלה להתגלגל שוב, כי כל הבגדים הכבדים תקעו אותה. עד עצם היום הזה, בגדים שלי משנת 96 מונחים בדירה בטבריה, אני עוד לא קיבלתי אותם בחזרה, כי לא היה לנו מושג איך לפתוח את זה. רובן, פיצויים לאמילי. התלוננת על המזגן, מכונת כביסה היה, כמו בגששים. את עשית שנתיים. אני עשיתי שנתיים שירות לאומי. ותראה, רובן, אתה רואה, יש נשים שעושות מזה קריירה. בכל זאת, היא לא, היא שמה למדה איך להילחם ואיך להיאבק, ובסופו של דבר היא הייתה פייטרי גדולה מאוד גם בתקשורת. היא הייתה באה אליי פעם לרדיו לתוכנית כזו או אחרת, וכל פעם שהייתי אומר לה איזה משהו קצת, והיא אומרת, לא, אני רוצה, הלו, הלו, את רק אורחת. אני לא יכול להיות, אין מצב. ברשת בטח. אדם ענב שכמוני. מי ששומע אותה ברדיו שם עם הפרופסור לצידה, אתה מבין שיש שם מלחמת עולם, אבל יש לה מה להגיד. ואת מה להגיד היא כנראה למדה בקומונה הזאת של בני עקיבא בסיכון ד', אבל זה לא היה סיכון, זה היה שיקון, וטוב שזה היה. והנה שרה בק, גם את בעצם באה למערכת הזאת, גם מ, אני מניח, בבני עקיבא, כי היית בחורה צעירה ונזרק לאיזה חור. אנחנו היינו ממש לא רחוקות, אני הייתי בחצור הגלילית. שאז קונתה בלאג חצור הפלילית, אבל זאת הייתה בדיחה, וזה היה מקום וזה ממש לא נכון.
מקום מקסים, שקודם כל קיבל אותי בחום ממש, הרגשתי ישר בבית והתארחתי אצל משפחות וכו'. אני לא יודע אם את יודעת, שרה, אבל בחצור, החצור נוסדה על בסיס ירושלים. ולמה? קודם כל יש שם הרים, וזה כבר כנראה דומה לירושלים. Mm-hmm. חוץ מזה זה היה רחוק, וזה עוד יותר דומה לירושלים. וכשהם הגיעו בלילה והביאו אותם עם המסעיות, לחצור הגלילית, הם לא ראו בעיניים כלום, ואמרו להם, לוקחים אתכם לירושלים. אז אמרו, בסדר, אנחנו נגיע לירושלים, והם הגיעו לחצור הגלילית, וכשהפציע השחר, הם אומרים, איפה ירושלים? אמרו להם, פה אתם הולכים להקים מקום שקוראים לו חצור, אתם תדעו על זה עוד מעט. וככה מהאוהלים לצריפים ומהצריפים למין כאלה בתים קטנטנים. לשיכונים. ועכשיו זה באמת... את ידעת את ההיסטוריה הזאת כשהגעת? מקום מאוד גדול. כשהגעתי לא ידעתי כלום. נסעתי בקו 963 מירושלים לקריית שמונה, ירדתי בצומת, סחבתי את התיק הענקי, נסחבתי לי בעלייה לחצור עד שמצאתי את הדירה. ובאמת שם נפתח בפני עולם, ואני מאוד מזדהה עם הדברים של אמילי, כי באמת יש איזושהי תחושה, איזו פעירות, וחוסר מודעות עצמית של בחור ובחורה צעירים שמאפשר להם לעשות דברים שהם מבוגרים לפעמים לא יכולים לעשות. ככה זה גם בצבא וככה זה גם בשירות הלאומי. ואת מגייסת כספים, ואת מגייסת כספים. לגמרי, אני חושבת שבאמת זה היה מבחינתי, חוץ מלתת בית ספר נהדר להיות ילדה גדולה, לצאת מהבית, ואני זוכרת שניגשתי מועצה הדתית למשל, וביקשתי מהם כסף לתקציבים לפעילויות ולחניכים שאין להם כסף להצטרף למסעות, ואפרופו הביטחון העצמי הזה, אז זה היה סניף שעוד קצת קרטע, ולא כולם הגיעו בזמן, ולא כולם ידעו מתי להגיע ואיך זה מחולק לשבטים, ואני הגעתי ואני אמרתי, מי שלא יהיה בשעה 4 במפקד בשבת עם כחול לבן עניבה וסמל לא נכנס לפעולה. כולם הסתכלו עליי ככה. עכשיו היום כמבוגרת בחיים לא הייתי עושה כזה דבר, הייתי אומרת טוב בוא ננסה לאט לאט, אין לך אומץ להיות כל כך קשוח הייתי אומרת בוא נכיר אותם בהתחלה שיכירו אותי. בשבת שאחר כך כשחשבתי שאף אחד לא יבוא, הגיעו איזה 100 ילדים, כולם עם כחול לבן, עניבה וסמל, והתייצבו בשעה היהודה למפקד. אחר כך הייתי צריכה גם לחשב כמה יש בכל השבטים, וזה כבר למי שהייתה בשלוש יחידות. מתמטיקה באולפנה היה יותר קשה, תמיד מהקטע הזה הייתי מאוד נלחצת. שרה, את מגיעה למקום, יש לי הרגשה שהבק זה שם, מה ראשי תיבות של בק? בני קדושים. בני קדושים. בדרך כלל, אני חושב שזה יקים? יכול להיות? האמת, קודם כל זה המשפחה של בעלי. כן? וזה... ואת באה ממשפחה יקית? אני לא. מאיזה... אני עירוב של פולין ואלג'יר. וואה. במקרה של אבא שלך ואמא שלך זה כאילו ציפור התחתנה עם דג. הלך להם לא רע. נדעו להם שש בנות חמודות. אני שמח, כי אצלי זה תערובת הרבה יותר גדולה. אני עומד על העניין הזה כי בעצם את באה למקום כזה, ויש אוכלוסייה שם די הומוגנית, במיוחד בשנים שבהם שירתת, והאוכלוסייה ההומוגנית הזאת לא מוכרת לך בעצם. יש הכנה לאנשים האלה לבדוק ולראות את ההיסטוריה של המקום שבו הם הולכים לשרת? יש שני מסלולי הכנה. לקומונריות יש סמינר גדול שבני עקיבא מארגן, ובימים הראשונים יש משהו שנקרא הכשרה מקומית, או עקר את המקום שאתה מגיע אליו, ושם יש מפגשים עם האנשים, פוגשים, מכירים, מספרים להם קצת גם על תולדות המקום, כאיש שעשה קודם במורשת, אני חושב שצריך שיהיה יותר מזה, אבל אני סומך עליך בעניין הזה, שזה יהיה הדבר... ונעבור במוזיאון המעברות, שאתה תקים בדיוק, אותו. בדיוק, אנחנו נקים את זה, אתה ואני נקים את זה, ועוד כמה חברים טובים שהולכים לעשות את זה. שרה בק, מה קיבלת מהמקום שבו את שרתת? הרי את לא רק נתת. תראה, קודם כל זה באמת זכות גדולה. עכשיו בלי צחוקים, אני חושבת להשתתף בבנייה של הארץ ובאיזשהו מקום שאתה נותן מעצמך לאחרים, במקומות שלא הייתי נפגשת בחיים בחממה הזאת שבה גדלתי. אני גדלתי מזה ואני מרגישה שבאמת כל אחד שיכול צריך לתת מהחיים שלו, מהזמן שלו, מהיכולות שלו.
ובאמת גדלתי, אולי איבדתי קצת את התמימות בקטע הטוב, כלומר, זוכרת שהילדים שם כבר היו לגמרי בעניינים וכל מיני דיבורים שפחות הכרתי והסתרתי את התמימות, כי עשיתי את עצמי שאני ממש יודעת טוב ומכירה, אבל זה באמת עזר לי אחר כך לא לפחד להביא את מי שאני, כמו שאמרת, לגייס כספים כשצריך, לרתום אנשים ובאמת להצליח להניע מהלכים. יש דברים שאתה נחשף, נגיד מישהו בא אליי, אחד האבות לילדים, ואמר לי שהוא ישמח להעביר הרצאה לחניכים על שיקום, כי הוא היה אסיר משוחרר. אז אמרתי לו, יפה, זה רעיון לא רע, מתי השתחררת? אז הוא אמר, לפני שבוע. על מה? אני לא אגיד, זה היה די רציני. ואז אני אומרת, מעניין, ניסיתי מהר לחשוב איך אני מביאה איזה מרצה מהאולפנה שהכרתי. אז יש דברים שאתה פתאום לא יודע איך להגיב, אבל החיים עצמם, ואני קיבלתי מזה המון. שרה בק, חברים, כיף וכיף. אני בא אלייך עכשיו, שרה טרודי, משרה לשרה ומשרה לשרה. שרה טרודי, למה בחרת בשירות האזרחי, שירות הלאומי אזרחי? בחרתי לעשות שירות לאומי כי גדלתי בתוך מדינת ישראל עם תחושה של שייכות למדינה, וגדלתי בבית שבו חינכו אותי על אהבת ארץ ישראל ועל הערכים של ההתנדבות ומעורבות חברתית ותרומה, ולעשות שירות לאומי היה כמו בחירה שהייתה לי מובנת מאליה, כאילו מאז ומתמיד. האמת שאחרי אישור חוק הלאום, קצת כזה חשבתי על זה עוד פעם, אבל... חכי, עכשיו אין לנו ממשלה כבר שנה, אבל עוד חצי שנה, עוד חצי שנה ועוד חצי שנה, אחרי הבחירות הרביעיות שיהיו לנו בשנתיים הקרובות, אנחנו עוד נחשוב אולי יהיה משהו שינוי. יש לי הרגשה שזה כבר באוויר. כן, ולגבי השירות הלאומי שלי בתחנת משטרה, בחרתי לעשות שם שירות לאומי כי בעקבות זה שאבא שלי היה שוטר והוא נפטר בעת מילוי תפקידו. לצערי הוא לא נפטר, הוא פשוט נרצח. לא, הוא נפטר. אבא שלי היה רוב השנות שלו במשטרה בחקירות, אבל בשנים האחרונות שלו הוא היה בסיור, ובאותו יום זה היה ערב פסח, והוא קיבל התראה לאירוע פריצה וגניבה בסופר שם באזור, והפורצים האלה הם היו פורצים סדרתיים, והוא אמר זהו, כאילו המשמרת הזאת, אני תופס אותם. והוא עלה לניידת עם עוד שוטר מתנדב שהיה איתו, וכשהגיעו למקום אז הפורצים עלו לגג ואבא שלי כאילו עלה אחריהם, ובגלל שהוא היה חזק גופנית והיה לו מבנה גוף גדול, אז הגג קרס ואבא שלי כאילו מת במקום. כן, אני מספרת את זה כמו סיפור, כי אני רגילה לספר את זה, אבל כן, זה קשה. ורציתי לעשות שירות לאומי בתחנת משטרה כדי להכיר את המערכת מקרוב שאבא שלי עבד בה, הוא היה בה כאילו מחצית מחייו, הוא היה בן 42 כשהוא נפטר, והוא היה 20 שנה במשטרה ועוד 3 שנים בצבא. אז התגייס לאותה תחנה שהוא היה בה? לא, האמת שהתחנה, אני התגייסתי לתחנת מעונה, שזה היה קרוב לבית שלי, מהסיבה היחידה שלא סיפרו לי על זה שיש דירות שירות כאילו כשהתחלתי לעשות שירות לאומי, אבל אם היו מספרים לי, אז כנראה שהייתי עושה שם. אז גם כאילו רציתי להכיר את המערכת וגם לראות את זה מקרוב, כי מאז שהייתי קטנה כל הזמן הרגשתי כזה שיש לי משפחה אחת גדולה שקוראים לה משטרת ישראל, וככה הייתה לי הזדמנות להכיר מקרוב וגם להכיר אנשים שהוא הכיר ואנשים שעבדו אותו, וגם לחוות ככה קצת סיפורים כמו הסיפורים שהייתי שומעת ממנו כשהייתי קטנה. מה פירוש השם טרודי?
האמת, כאילו זה לא איזה סיפור, לא יודעת מה, אבל המשפחה, כאילו טרודי, הגיעה לפני אלפי שנים ממקום שקוראים לו טרדה, שזה כאילו על גבול עיראק, טורקיה, כזה שם. כי הייתם קרובים משפחה, יוסי. יכול להיות, תשמע, אני הייתי שמח אם היא הייתה קרובת משפחה שלי, סוף סוף היו לי אנשים יפים במשפחה. כי יש ראש ממשלת קנדה, אוסטרליה, זה טרודו? טרודו, נכון? קנדה. קנדה, קנדה, קנדה. טרודו, זה דור שני של טרודו. וטרודי זה כזה, כאילו הזכיר לי את העניין הזה. תשמעי, שרה טרודי, אני חושב שהגיע הזמן לשיר לך שיר, ומה את אומרת, נינה? מה נשיר לה, לשרה טרודי? נראה לי נשיר לה את הרגע מכוון, שזה שיר מקורי שלנו, שכתבנו ביחד. הוא מדבר על לחיות חיים עם כוונה. זה משמע שאת ממש עושה את זה. אם יש כוונה, לשרה הייתה כוונה גדולה מאוד. כוונה מהממת, והנה, ממש. והנה, היא גם הגשימה את הכוונה שלה. תודה לאל. לאן ברח היום, הוא רק התחיל כבר עזר. תזכירי מה חיפשתי בכלל. הכל רועש לי בפנים ובחוץ, לא להפסיק לרוץ. ממה אתה לחוץ? כשכל דקה עודפת השנייה, הופכת אהבה למטלה, נוחתת שוב בלילה במיטה. לנוער צדיף להקרב הבא, האם אני בדרך למנוחה ולנחלה? מודפת אופקים, עוקפת שבילים, נוטעת לפקקים, מנגלי על העצבים. וכל רגע השמחה, היא רק מעבר לפינה, במרחק של נשימה. אז איך זוכים? לאהוב את הימים,